פניו מאדוני. ואסון גדול נפל עליו. 40 שנה התבשל משה בתקוות המדבר, להוציא את העם הלוכשר מעבדות אלוהי צבאות הלך לפניהם, נלחם למענם, אך הם העלו את הבעל וליבם נשבר בתוהו. ועתה אלה שבדם דוד חותמים את שלציהם, במקום להגן על חומות ציון יצאו לחבוש עולם. והנה החיה שאוחזת העמים במלכודת, משה את בית דוד לשפוך דם נקי עבור הכסף, עבור אורניים כל שבוע ונסתר כי הצ'יה רוצה למשול בארץ. או ישראל, למה עזבת את אלוהיך בשעת מבצע? או ישראל, למה אתה רוקד עם החיה ריקוד ארוך? שוב דוד המבצר אל המקור שלך, איפה אלוהיך שהוציאך ממצרי מצרים? שימו החצוצות כבר תקעו בעמקים, ארבעת הפרשים כבר באו, פרסותיהם שוטפות סלע. עברים אתם בני ישראל שלא תראו את יד אלוהים. או ישראל, למה בבזרת באהבתו והלכת לפר? עולם עני, עולם ריק ונבוב, למה התרשקת מהאמת? אך הנה אדוני קורא לנו ברוח קודשו, המחיה עד זמות יבשות. נקרא בקול אחד אבא, נקרא בקול גדול שלא נשרוד.